כדי לכתוב לכם דברי פרידה והלל, רגע לפני שהאינטרקום מצלצל. אז דבר אחד חשוב לי להדגיש, לא, אני לא במחזור, סטגדיש. אז ככה, כולם היו בניי ובנותיי, אסור לי להפלות אף אחד, אבל איתכם היה לי קשר מיוחד במיוחד. מאור, סטנדאפיסט מחונן, שאליו אני יוצאת בקריאה נרגשת, תעשה כבר, סדרת רשת. לבנת, אשתו שקולטת איתו את הבית, כנראה הכי מצחיק, היא תשיג את כולנו ותעשה את זה, סדרה כמובן, עם הכי הרבה שיק. לירון, הבחורה הכי זורמת, ולא במובן הסלוטי של המילה. חיה איך שבא לה, מחליטה או מגשימה, ועל הדרך קוצרת שבחים עם הסרט שלה. אפרת, 100 קמ"ש בפה, 200 על המחשב, ובסוף בודקה עם סרט שאני ממש אוהב. גלית פלד פיק, האחות השווה, אחות כאילו נרס, שחקנית תסריטאית עם סדרה פצצה שתהפוך ללהיט רק אם תחליטי שאת רוצה. זאת כבר סדנה השלישית או הרביעית שלך איתי, הלוואי שבכל הבאות גם תשתתפי. ארוס מצויה. עופר ברנר, שההיכרות בינינו התחילה אחרת ולא מאתמול, ומזל שלי שנמשיכה למרות הכל. אתה מעולה בכתיבה ובייעוץ, ובטוח שמרמנת תהיה פיצוץ. אלי סורקיס, פסיכולוג יפני, ועכשיו גם תסריטאי. כן. אמן שתכבוש כל עמק וגיא. ענת גופמן שהוכיחה לכולנו שאם רוצים הכל אפשרי וניתן, עם חריצות של בולדוזר, בטן של לוויתן, ויד של יצור עם יד אחת. שלא עלה לי חרוץ בזמן הישיבה על התא. חיים פיקסון, באמת אחד ויחיד, גילה שלכתוב תסריט, זה לא כזה מפחיד, או עומד עליו. מצלם, מפיק, מלהק ומפיץ, ולא אחזור, מלהק ומפיץ, ולא אחזור לעולם השירותים כדי למצוא חרוז להפיץ. נועה, ביצת ההפתעה שלי, בת, אחות, בת אלים, תלוי את מי שואלים. ניפגש עוד מעט בחממה הבאה, אז חוסכת לך את כל העבודה. אני אוהבת את כולכם מאוד מאוד, ממש, ולא ממש מאוד מאוד. מקווה שנתראה גם כשתהיו מפוצצי כבוד. ובעיקר מקווה שתגשימו כל חלום שאתם רוצים, כי אחים ואחיות שלי, החיים קצרים. אז זהו, אני רוצה באמת לעשות את חלקת התעודות. יופי, התחלת לסמן, שאני אתייבש. לירון רצח!